איך זוכרים את השואה? איך זוכרים את ששת המיליונים של היהודים שנספו בשואה? שאלת ההנצחה והזיכרון של יהודי אירופה הייתה מאוד מאוד משמעותית, הפכה להיות מאוד מאוד משמעותית לאחר שנת 1945 עם סיומה של מלחמת העולם השנייה. היא הפכה להיות עוד יותר משמעותית לאחר הקמתה של מדינת ישראל בשנת 1948. ורבים וטובים עסקו בשאלה איפה יש לזכור אותם, היכן יש להקים את אתרי הזיכרון. אחד המקומות הראשונים שבהם התמודדו עם הבעיה הזאת, עם השאלה הזאת, היה כאן בהר ציון, כאשר הוקם מרתף השואה. מרתף השואה שהוקם בשנת 1948, והיה מקום שבו הציגו לציבור הרחב לא רק את חפצי הקודש שהגיעו מאירופה בתקופה הזאת, חפצי הקודש המחוללים, ספרי תורה, כתרים של ספרי תורה, ועוד דברים נוספים שהציגו כאן במקום הזה במרתף השואה, אלא בעיקר הלב של המרתף היה ארון זכוכית, ארון זכוכית שנשלח מאוסטריה בשנת 1949, ובתוך הארון הזה 30 צנצנות, ובתוך הצנצנות האלה אפרם של יהודי אוסטריה. האפר הזה שנטמן כאן במרתף השואה הפך להיות למעשה הקבר של היהודי האלמוני. ומרתף השואה הפך להיות בשנות ה-50 וה-60 למקום ששילב גם את קבר היהודי האלמוני, אתר ההטמנה של האפר, גם מעין מוזיאון שבו הציגו חפצי קודש יהודיים מחוללים, וגם הוא שימש כאתר עלייה לרגל לחברי הקהילות, חברי הלנדסמנשפטים, שראו בקבר דוד ובהר ציון ובמרתף השואה כמקום שבו הם יכולים היו לזכור את היקרים שלהם, יכולים היו לבכות, יכולים היו להדליק נרות, לקרוא משניות, הם יכולים היו לזכור בדרך היהודית המסורתית את יקיריהם. בתקופה הזאת של שנות ה-50, ראוי להזכיר, הוקם יד ושם בחלקם הערבי של ירושלים, אבל יד ושם מלכתחילה היה אתר ממלכתי, גדול, מונומנטלי, בנוי בצורה אדריכלית מרשימה. כאן, בהר ציון, בסמוך לעיר העתיקה, יכולים היו הניצולים, יכולים היו חברי הקהילות לזכור בדרך יהודית מסורתית, וזו הייתה הסיבה לכך שרבים מחברי הקהילות קבעו על הכתלים של מרתף השואה. מצבות שמזכירות את שמותיהם של הקהילות שחוסלו, וחברי הקהילות נהגו להגיע ביום האקציה, ביום השילוח של הקהילות, נהגו להגיע לכאן לקבר דוד ולהר ציון, ולזכור את יקיריהם שנרצחו על ידי הנאצים במהלך מלחמת העולם השנייה.